ריזוטו זה לא עסק פשוט. ריזוטו דורש את כל הסבלנות שבעולם, ואין קיצורי דרך. האורז צריך לשתות את הנוזלים לאט, לאט, לאט. אם ניקח את כל ההכנה עד שהאורז נכנס ואת כל הדברים, זה תהליך שיכול לקחת בין 20 ל-25 דקות, אבל זה שווה לגמרי. יש באיטליה סוג של אורז שנקרא אורז הלונדה, שהוא היותר רטוב, ואותו אני אעשה היום. אני מתחיל עם המסע של חמאה, אני שם את החמאה בסיר, ומיד אני מוסיף את הבצל. אני מתחיל עם חצי בצל שאני צריך להדות עם חמאה. חצי. אני משתמש כמובן בסכין מקצועית של ירקות, חדה מאוד, שגם מונעת ממני לפקוט דרך אגב. ואני מוסיף את הבצל. מה שנקרא, אני עכשיו אמתיק את הבצל. בינתיים אני רוצה להגיד לכם שתי מילים על האורז. האורז הזה הוא אורז עתיר בעמילן, וזה כל הרעיון שלו. הרעיון שלו שהוא מפריש את העמילנים, לא שוטפים אותו ולא כלום. הוא אורז שנקרא ארבוריו. הגרגירים לבנים, והסיבה היא שהם עתירים בעמילן. אוקיי? הם גם יותר שמנמנים והגרעין יחסית קצר. ארבוריו זה הסוג של האורז. והלונדה זה סגנון הבישול שהריזוטו יוצא רטוב במיוחד. מה ייתן את הטעם לריזוטו שלי? מלבד החמאה והבצל, אני משתמש בארבעה סוגי פטריות, שלושה טריים, כי זה מה שמצאתי. אם יהיו אחרים, תיקחו אחרים. לי יש פה פטריות יער שקרעתי אותם לקרעים, פטריות שמפיניון שקצצתי אותם באופן גס ואקראי, ופטריות פורטובלו. בנוסף, אני אוסיף לזה פטריות פורצ'יני שהשריתי במים חמים למשך 25-30 דקות. הבישול של הריזוטו נעשה בסיר פתוח, כך שבהכרח חלק מהנוזלים מתאדה, ולכן היחס שלי של המים הוא לא אחד לאחד, כמו באורז שאני מבשל בסיר סגור, אלא אחד לשתיים וחצי. אז אם יש לי פה כוס אחת של אורז, אני צריך שתיים וחצי כוסות של ציר ירקות רותח. תראה את הבצל כמה הוא יפה, וזה השלב שאני מוסיף פנימה את האורז. וואי, איי, איי, כבר זה נראה יפה. ועכשיו אני נותן לו לשתות את כל החמאה. אוקיי? עכשיו אני לוקח ואני מוסיף פנימה פטריות. חופן של שמפיניון. חופן של פטריות יער, עוד קצת שמפיניון, לא נהיה קמצנים, וכמובן חופן של פורטובלו. ואת כל זה עכשיו אני מערבב, ואני נותן לפטריות להזיע מעט, להוציא מהנוזלים שלהן. בכדי לעזור להם, עכשיו אני אסיף מעט יין לבן. היין הלבן ייתן לי גם חומציות קלה לעסק, וכמובן את הארומה של הענבים, שזה דבר נפלא. שרדונה, זה הסוג של היין, יין עשיר בטעם, והוא ישלים לי את הטעם של הריזוטו, ואני גם אוכל לשתות אותו עם המנה אחרי זה. ועכשיו, מה שאני רוצה להוסיף פנימה, זה את פטריות הפורצ'יני ואת המים שלהם, שזה הדבר שייתן את השוס האחרון. וואי, וואי, זה הולך להיות רע. תומר, ראית ששמתי נוזל השריה של הפטריות? זה חייב לי לקח בחשבון בכמות הנוזל הכללית. כלומר, אם יש שם כוס, אני צריך עוד כוס וחצי, ולא עוד שתיים וחצי כוסות. אחרת, האורז יצא לי רך מדי. בואו נוסיף מצקת ראשונה. פה יש לי מצקת שהיא חצי כוס, והיות ואני צריך עוד כוס וחצי, אני צריך שלוש מצקות כאלה. זה פשוט, אם אני יודע את הנפח של המצקת, הכל נהיה יותר נחמד. אבל אני מבטיח לכם שבפעם השנייה שתעשו ריזוטו כבר זה יהיה הרבה יותר פשוט. קדימה. ממשיכים לערבב עד שהנוזלים כמעט נגמרים. כאשר הנוזלים נגמרים לגמרי, אבל האורז לא נשרף, אני מוסיף את המצקת השנייה. אחרי זה את המצקת השלישית, ובסוף אני צריך לקבל עיסה שהיא בכל זאת עם נוזל, אבל מוסמך מהעמילן. זה העסק.
נגלה האחרונה של נוזל, אני מוסיף אותה פנימה, והפעם אני לא מייבש את הריזוטו, אני משאיר אותו לך. הנה. אקו, תראו איזה יופי עכשיו. בעצם סיימנו לבשל את הריזוטו. עכשיו אני עושה את התוספות האחרונות. מלח, פיפי שחור, גבינת פרמיג'אנו, נגלה ראשונה. אני מוסיף אותה פנימה באופן נדיב ומערבב. אני רוצה את הסטיקיות הזאת. בבקשה, אתה רואה? נוקח חמאה ומכניס אותה פנימה. במהירות, על מנת לקבל את הקטיפתיות הזאת המבריקה. או, אקו. ועכשיו, אני לוקח את הריזוטו, ואני מוסיף אותו לצלחת. בבקשה. על זה אני מפזר פרמיג'אנו בנדיבות. גבינה פיקנטית, חזקה, חריפה, תתאים לפטריות ולאורז. מוכן, בתיאבון.